לעם ישראל בכל מקום שהם, וכמובן לחיילי צה"ל לעשות מלחמה, להחריט את האויבים. בפרשה שלנו אנחנו ממשיכים בעזרת השם מתורתו של מייסד הישיבה על פרשת השבוע. הוא דבר אומר ככה דברים פה מאוד יפים, אני חושב שנתחזק בהם גם, כי מצווה גדולה להתחזק בעת הזאת. הוא אומר, ואלו בני נוח היוצאים מן התורה, מן התיבה, שם, חם ויפת. לכאורה, הדבר הזה הוא מיותר. למה צריך להגיד לנו? אנחנו יודעים, זה מי שנכנס לתיבה, מסתבר שזה גם מי שיצא מן התיבה. אבל אז הוא אומר דבר מאוד מאוד מעניין. הרי שם, חם ויפת, זה היה שלושה סגנונות. שם היה צדיק, נכנס צדיק, יצא צדיק. חם היה מייצג את החומרנות, את הרשות, נכנס רשע, יצא רשע. ויפת היה ככה פרווה, פעם הוא לצידו של שם, פעם הוא לצידו של חם, יש לו משהו של שכל, אבל לפעמים הוא לוקח את זה לא לכיוונים הנכונים, אז הוא היה פעם ככה, פעם ככה. אבל הנקודה המרכזית שהם יצאו מהתיבה בדיוק כמו שהם נכנסו אליה. והוא מבקר פה לא רק את חם ואת יפת, אלא גם את שם. גם שם, הצדיק, יש בעיה בהתנהלות שלו, של שם, חם ויפת, שאלה בני נוח היוצאים מן התיבה. הם יצאו מהתיבה בדיוק כמו שהם נכנסו אליה. מה הבעיה שיש פה? אם יש מבול בעולם, יש מבול בעולם. דבר שלא קרה המון המון זמן, מדבר על בריאת העולם, מדבר על התקופה שלנו. אם יש מבול בעולם, אחרי זה מבול נרגע, הדברים הסתיימו, בעזרת השם, יהיה ניצחון גדול לעם ישראל, אבל לא ייתכן שאנחנו, ופה מדובר שם חם ויפת, כל סוגי האנשים יהיו אחרי מאורעות מטלטלים בדיוק כמו לפני המאורעות. לא יכול להיות שנכנסו לטבע שם חם ויפת, הם יצאו מהטבע עוד פעם, שם חם ויפת. וכל אחד צריך לעשות חשבון איך המאורעות המטלטלים האלה גורמים לו להשתפר במשהו. עכשיו, תמיד אנחנו מומחים בלראות מה השני צריך להשתפר. למה זה קרה? כי, כן, עכשיו מחפשים, זה תקופת החיפוש השמים. בשבוע האחרון יש הרבה שלוקחים אחריות. זאת אומרת, איזה יופי, הוא לוקח אחריות. למה יופי? אתם יודעים למה יופי? אנחנו שמחים שמישהו לוקח אחריות. כי זה מוריד מאיתנו. אחרי יוסף אמרו, אבל האשמים אנחנו, אבל השם אני. כל אחד צריך לחשוב, כשקורה צרה לעם ישראל, מה הוא צריך לתקן. אחרי זה יעשו גם ועדת חקירה, ויראו מה המחדלים, ומה היה, ומי, ומה, וגם צריך לדעת שגם בתוך המאורעות הלא פשוטים האלה, צריך לדעת שהיה גם הרבה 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 מאוד ניסים. באמת, לצערנו, זה מאורע לא פשוט, הרבה מאוד נרצחים וחטופים, זה לא פשוט, אי אפשר פה לטייח. אבל צריך לדעת שגם בתוך האירוע הלא פשוט הזה, היה גם הרבה הרבה סייעתא דשמיא, וזה יכל גם להסתיים עוד הרבה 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 יותר גרוע. אבל אם נחזור לעניין שלנו, ואלו בני נוח היוצאים מן התיבה, שם חם ויפת, הביקורת עליהם שהם יצאו כמו שהם נכנסו, ואסור שאנחנו נצא כמו ש נכנסנו, וכל אחד צריך לעשות את את החשבון שלו, איך בימים הבאים עלינו לטובה, הוא עושה משהו, הוא עושה איזשהו חשבון נפש, מה אפשר להיות, יותר טוב. פה המייסד הישיבה מדבר על דברים פשוטים של תפילה, על תפילתך קבע, אל הרחמים ותחנונים לפני המקום, לעשות חשבון עם עצמנו, האם התפילה שלנו היא תפילה שגרתית, או שאנחנו מכניסים את הלב שלנו לתוך התפילה. הוא מדבר על לימוד מוסר, שגורם לתיקון המידות. בהיבט הזה, לנו המשימה, לפעמים אני חושב שהיא קצת יותר מורכבת. מי שיוצא לחזית, זה מאוד מאוד מורכב למשפחה, ולא, אבל הוא מוכרח לשינוי. אנשים, יש לי כמה וכמה אחים, זהו, הם לא בבית כבר 10 ימים, ביקור קטן. הם שינו את כל צורת החיים שלהם. אנחנו שלא נקראנו לחזית, אז צריכים פה לעשות איזשהו מאמץ, לא להיות בדיוק באותה הצורה. פה מאות אלפים שבאופן מעשי, אנחנו צריכים כל אחד,
צריך, לא משהו עכשיו קיצוני, אירועי, אבל בכל זאת לעשות חשבון ולנסות להשתפר כל אחד ואחד בנקודות ולשנות דברים. זאת אומרת, יש פה הרבה תפיסות שכשמבול קורה, כמו המבול שאנחנו רואים, אז באמת רואים שפתאום דברים שחשבנו, כל אחד ואחד, התבררו כלא נכונים. זאת אומרת, ראינו את המציאות בצורה מסוימת, ומתברר שלא, יש פה דברים שלא ראינו נכון. אז צריך לכל אחד לקחת את זה למציאות הפרטית של החיים שלו, לנסות לחשוב איזה דברים אנחנו רואים אותם בצורה מסוימת, ופועלים בהם בצורה מסוימת, ובאמת צריך לראות אותם אולי קצת אחרת. עכשיו, אחרי זה הוא מדבר על בוני המגדל, סוף הפרשה שלנו, ויש מדרש מעניין שאומר שהיה שלושה כתות בבוני המגדל, וכל אחד מהם היה לה בעיה שונה, ולכן העונש שלה היה שונה. היה חלק מהם אמרו נעלה ונשב שמה, נעלה ונשב בראש המגדל, והקדוש ברוך הוא אמר להם, נפיץ אתכם על פני כל הארץ. כת שנייה אמרה, נעלה ונעשה מלחמה. והקדוש ברוך הוא הפך אותם לקופים, רוחות ושדים. צריך להבין את הדברים האלה. והיה הכת שלישית שאמרה, נעלה ונעבוד עבודת כוכבים, והקדוש ברוך הוא בלה לצפתם ושינה את השפה שלהם. וצריך להבין מה זה שלושת הכתות האלה. כת אחת, נעלה ונשב שם. כת שנייה, נעשה מלחמה. כת שלישית, נעבוד עבודת כוכבים. אז נעשה מלחמה ונעבוד עבודת כוכבים, אנחנו מבינים שזה בעייתי, שזה לא תקין. אבל מה הבעיה בנעלה ונשב שם? רצו אוויר צח, נעשה מגדל גבוה, נשב שם, נעלה ונשב שם. אז באמת, מסביר הסבא רבא, שכמו שדיברנו על שם חם ויפת, שלושת הכתות האלה זה גם קשורים לשם חם ויפת. והוא אומר שנעלה ונשב שם, זה שם. ומי היה מבני בניו של שם? זה אברהם אבינו. וכתוב במדרש שאברהם אבינו היה מבונה מגדל בבל. מה הבעיה? מה זה נעלה ונשב שם? אז באמת, נעלה ונשב שם. אברהם אבינו ראה את הבלגן שיצר את המבול. הוא אמר, מה יצר את המבול? יצר הרע. בראתי לא יצר הרע, בראתי לא תורה, תבלין. אז צריך עכשיו לעסוק בתורה. איך נעסוק בתורה? נעשה פה מגדל מאוד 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 גבוה, נעלה ונשב שם. נשב שם, מסביר הרב יחמיאל, נקים שם ישיבה. נקים ישיבה בראש המגדל, נעלה ונשב שם. אז מה הבעיה? לכאורה זה נפלא. אחרי זה, זה התלמידים של שם, זה אברהם אבינו. התלמידים של חם, הם אמרו שנעשה מלחמה. מה זה אומר נעשה מלחמה? מסבירו שהבעיה הייתה, שהייתה מלחמה בין האלים. אל החסד רצה להשפיע, אז הוא הביא הרבה גשם. ואל הדין עשה שם אש, ובסוף בא אל הרוחות והשלים ביניהם. אז הוא אומר, נעשה מלחמה, המבול הוא תוצאה של מלחמה. ומה הבעיה שיש בזה? שיש בזה כפירה באחדות השם. כאילו יש פה כמה כוחות שמנהלים את העניין. אז אם יש כפירה באחדות השם, הקדוש ברוך הוא עשה אותם קופים. מי שלא מבין שיש מנהיג אחד לעולם, הוא לא ראוי לקרוא עליו שם אדם, ולכן נעשה מהם קופים. הכת השלישית, זה היה מהתלמידים של יפת. התלמידים של יפת זה אסטרולוגים, זה אנשי מדע. אמרו איך היה מבול? כנראה היה פה איזשהו שבר ענן מאוד מאוד גדול, במקום מסוים, והלוחות הטקטונים, היה איזה משהו, וככה יצאו הרבה הרבה מאוד מים על פני האדמה, מלמטה ומלמעלה. אמרו, אנחנו נעשה עכשיו מעבדה מאוד רצינית לפני מגדל, אוניברסיטה כזאת, ונחקור את הסיבות הטבעיות למבול. וזה בעצם סוג של עבודת אלילים, כי בעצם אתה נותן את כל הכוח למורות שקורות, הכל טבעי, הכל טבעי. אי אפשר להגיד שהכל טבעי, צריך להבין מה השורשים הרוחניים. אנחנו נמצאים עכשיו במול מבול כלפי עם ישראל, אז צריך לבדוק מה השורשים הטבעיים, הכל טבעי. לא, צריך לראות מה קורה, מה גורמים הרוחניים. ואז הבעיה שיש להם פה תפיסה, מסבירים לך, תראה לך, זה קרה ביום הזה והזה, היה בדיוק שבר ענן, בדיוק במקום הזה, ולכן הגיע המבול. ותפיסה כזאת יכולה לשכנע, כי זאת תפיסה מדעית. אז הקדוש ברוך הוא אמר, נבלבל את השפה שלכם, מראה שלא תהיה שפה אחידה, אי אפשר להיה להעביר את המסר הזה, כי הם באו עם מסר מסוכן. אז תלמידיו של יפת, אנשי מדע, הקדוש ברוך הוא, זה מוביל לעבודת כוכבים, אז הקדוש ברוך הוא
בעצם בלה להם את השפה כדי שלא יוכלו להעביר את המסר הזה. תלמידיו של חם, אנחנו אמרנו, הם רצו לומר שהיה נעשה מלחמה, זאת אומרת, היה מלחמה בין האלים, אז הקדוש ברוך הוא בא והפך אותם לקופים. אתם לא מבינים שיש פה הנהגה אחידה, אתם לא יכולים להיקרא בשם אדם. אבל מה שחשוב לנו, זה מה קורה עם תלמידיו של שם, שזה אברהם אבינו. אנחנו צריכים לראות מה אנחנו צריכים, מה אנחנו יכולים ללמוד מהסיפור הזה. אז אברהם אבינו, כמו שאמרנו לפני זה, אמר, נעשה מגדל ונשב שם, נבנה ישיבה שם למעלה. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אברהם שרצה לכתוב האמת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כוונתך רצויה, אבל מעשך אינם רצויים. לא באלה הדרכים, לא באמצעות אנדרטאות ומצבות זיכרון תתפשט האמונה בהשם, כי אם על ידי הפצתה בין האומות. אתה צריך את המסר שלך ללכת ולהסתובב בעולם, עליך להעמיד פירמידה חיה בעולם ויראו אותה כל עמי הארץ. זאת אומרת, לא מספיק, לא די לייסד ישיבה שם למעלה במרומי המגדל, לא מספיק, אלא הקדוש ברוך הוא הפיץ אותו. ולכן האמירה הראשונה שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, מה זה? לך לך. מה זה לך לך? אל תישאר במקום אחד, תעשה פירמידה גדולה, אלא בעצם לך לך, לך לתוך החיים, ושם תפיץ את האמונה בקדוש ברוך הוא בקרב כל בני העולם. אומר שאפשר לבאר על פי זה את המדרש, כי המדרש אומר שאברהם אבינו על הפסוק לך לך מארצך, דומה לאדם שהיה מסתובב ליד בירה, ליד עיר או מגדל גדול, וראה שיש שם אור למעלה. אז הוא אמר לעצמו, לא יכול להיות שיש שם אור בלי שיש מי שהדליק את האור. ואז הציץ עליו בעל הבירה, הקדוש ברוך הוא הציץ ואמר לו, אני הוא בעל הבירה. ואת המדרש הזה דורשים על הפסוק לך לך. ולכאורה לא ברור למה המדרש הזה, שמו אותו, כותב המדרש על הפסוק, לך לך מארצך ומי לא עד לך מבית אביך, אל הארץ אשר הרקע. למה זה מתחיל שם? באופן פשוט זה מתחיל, כי פה זה תחילת ההתגלות של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. אלא בעצם, הוא רוצה להסביר ככה את המדרש. הוא אומר, שכשראה בירה דולקת, ואמר, אי אפשר שאין מנהיג לבירה, זאת אומרת, שאברהם אבינו ידע שיש מנהיג לעולם. זה לא שהוא לא ידע. אבל אברהם אבינו אמר, אני לא מבין, אם יש מנהיג לעולם, איך האנשים בעולם לא יודעים שיש מנהיג לעולם. הוא, אברהם אבינו יודע שיש מנהיג לעולם. הוא מתלמידיו של שם, כן, ישיבת שם בעבר, זה לא, אברהם אבינו יודע שיש מנהיג לבירה. אבל הוא לא מבין, כן, למה העולם לא מבין את זה. הוא מבין, למה העולם לא מבין את זה. הציץ עליו בעל הבירה ואמר לו, לך לך. אמר לו, קודם ברוך הוא, אתה יודע למה העולם לא יודע שיש מנהיג לעולם? כי אתה בנית מגדל, הקמת ישיבה, אתה יושב שם ולא יצאת להסתובב. ולכן על הפסוק הזה של לך לך מביאים את המדרש הזה. שהשאלה של אברהם אבינו הייתה למה העולם לא מכירים את הקדוש ברוך הוא. ולמה העולם לא מכירים את הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, התשובה נמצאת אצלך, לך לך. אתה צריך ללכת ולהפיץ את דבר השם בעולם. אז אם אנחנו מסכמים את הדברים שלמדנו פה, שקשורים פרשת שבוע, מתורתו של מייסד הישיבה. מתחיל עם זה, אלו היוצאים מן התיבה, שם, חם ויפת, הביקורת עליהם, שעבר מבול, היה תפוחות בעולם, והם לא עברו שינוי. הצדיקים לא עברו שינוי, והרשעים לא עברו שינוי, והבינונים לא עברו שינוי. עולם כמנהגו נוהג. חייבים, כשיש מבול בעולם, לעבור שינוי, לעבור מהפכות בתפיסה שלנו, לשנות את הדרכים שלנו, להתעלות לדרך טובה יותר, כל אחד מהעניין שלו, וזה שייך לכולם, צדיקים, בינוניים, רשעים, זה שייך לכולם. אחרי זה הוא הסביר שבוני המגדל היה פה שלוש השקפות, השקפה אחת של מלחמה בין האלים, והקדוש ברוך הוא עשה אותם לקופים, כי אין אחדות השם, השקפה אחת שזה משהו טבעי, וזה הגורם, ואין פה גורם אלוקי רוחני, והקדוש ברוך הוא בלה לצפתם כדי שלא יוכלו להפיץ את התפיסה הנכונה הזאת. והשקפה שלישית של אברהם אבינו שמבין שהבעיה של המבול היא נובעת מחוסר חיבור לקדוש ברוך הוא וקיום תורה. אבל הפתרון לא נכון, כי אברהם רצה לשבת בראש המגדל, להקים ישיבה במקום אחד בלי להפיץ. ועל זה אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לך. ומכאן נמצאנו למדים שכל אחד ואחד מאיתנו, אפילו פה כנגד אברהם אבינו, יש פה תביעה, שכל אחד ואחד יש עליו תביעה לשנות את דרכיו ולפעול ולעשות עוד ועוד
למען הופעת שם השם בעולם. ודאי שנסיים בנקודה ככה של, אני חושב שעם ישראל כולו מתחזק בזה, ונמשיך להתחזק בזה, זה הנקודה הגדולה הזאת של, של, של אחדות, של ערבות, של הבנה שאין יהודי כזה ויהודי אחר ויהודי אחר, אלא שבאמת כולנו שייכים לנשמת האומה. זה דבר שממש הורגש בצורה מאוד מאוד חזקה בימים הראשונים, ואנחנו חייבים לעשות כל מאמץ, כל אחד ואחד, להמשיך בהבנה הזאת, שעכשיו יש פה מלחמה נגד עם ישראל בכללותו, נגד שם השם שמופיע דרך כנסת ישראל, ובאמת לנצור בתוכנו את את הנקודה החשובה של היציאה מהנקודה הפרטית והחיבור לכלל ישראל. בעזרת השם שנתבשר בשורות טובות, חזקים וברוכים תהיו להשם.